שלום לכם. שלוש מילים מוזרות למדי מופיעות בפרשת השבוע, המון פרשנים מתעכבים עליהן, לא תוכל להתעלם. זה מופיע אחרי מצוות השבת אבדה. בן אדם הולך ברחוב, רואה חמור או טאבלט של מישהו, וצריך להחזיר לו אותו. למה? לא תוכל להתעלם. מכל מציאות בעייתית, מעציבה, מכל בעיה שאתה רואה, אתה אמור לא להתעלם וללכת, לגשת באקטיביות ולפתור אותה. רבי משה אלשיך מסביר שאנחנו הרי יכולים להתעלם, אפשר להסב את עינינו ולעשות כאילו לא ראינו. אז למה לא כתוב אסור להתעלם, זה לא יפה להתעלם? למה כתוב לא תוכל להתעלם? התורה כאילו אומרת, אנחנו מכירים אותך, את הפנימיות שלך, עמוק בפנים, אתה צריך להיות אדם מאוד מאוד אכפתי. המצווה הזו אמורה לאמן את שריר האכפתיות שלך, אתה צריך להגיע לרמה כזו שבאמת לא תוכל להתעלם, להיות אדם כזה שפשוט לא יכול להתעלם ממחדלים שיש סביבו. אתם מוזמנים לא להתעלם מהעובדה שאנחנו משדרים בגלץ ב-12 את סוף שבוע זוגי כרגיל. ידידיה ואני מחכים לכם שם. שבת שלום. שבת שלום, גם מהצלם.